היי, אני סו-שף מקצועי, אני אעזור לה. הגיע הזמן לקום מהקורסה. היא חיכתה לי בדלת, ממש שמחה לראות אותי. היא לא הבינה בשביל מה הצידנית, אבל הסברתי לה שמקצוענים תמיד מבטחים את עצמם. מה זה? צחקתי, זה לא דג טוב. היא שאלה אותי אם זה לא סלמון, ואמרתי לה שברור שזה סלמון, אבל הוא לא בשל עדיין. אז נעשה סושי צמחוני. היא חייכה בהקלה. היה נראה שגם היא כבר ממש התחילה לפתח רגשות כלפי ג'וני. אמרתי לה שסושי טוב לא תלוי בדג, ושהדרך לא פחות חשובה מהתוצאה. נשמתי נשימה עמוקה, ומתחילים. הסברתי לה שהאורז הוא עיקר, ושבעניין הזה חייבים להיות פדנטים. הכל או כלום. התלהבה! היא מיד הבינה שמדובר בסו-שף מקצוען. את הסיר הראשון זרקנו כי האורז יצא דביק מדי. את הסיר השני זרקתי כי האורז יצא פחות מדי דביק. בסיר השלישי שמתי פחות מדי מלח. רגע, היא אמרה, אי אפשר להוסיף עכשיו? הבאתי בה בחיוך. אין פשרות בסושי. הכל או כלום. אחר כך ראינו שנגמר האורז. אמרתי לה שאם זה מנחם אותה, אז שתדע שמעולם לא עברתי את השלב הזה. היא התעצבנה עליי, למה שזה ינחם אותי? וכמעט זרקה עליי את ג'וני. הבנתי שהגיע הזמן לפלן בי. אמרתי לה שקניתי את הסושי הכי טוב בארץ, כי ידעתי שהיא לא תצליח להכין את זה כמו שצריך. קפצה עליי באושר ואמרה לי שאני הסו-שף הכי טוב שהיא מכירה. מזל שיש בשותפונים, לא? בגלל זה היא נתנה לי במתנה מישהו שהוא מאוד יקר לליבה. האמת, התאהבתי.